אנחנו בפרק השני של זונגמן, ואנחנו בפרק הקודם עברנו את שלב 3, הגענו את שלב 3, ועכשיו אנחנו נמשיך את המשחק הקודם. כן, זה שמר לנו, תסתכלו, הגענו לשלב ערפדים. היינו פה בשלב של המאסטרים עם המדבקה, אם אתם זוכרים. הפרק הקודם, מי שלא ראה, אנחנו ממליצים לראות אותו. כן, הפרק הראשון, לא תצליחו להבין כלום בלעדיו. ומי שלא יודע, אני גיל, וזה שפה זה אילי. שלום לכם, אז נראה לי שנתחיל לשחק. האקדחים עלינו? אני די בטוח שכן. אם לא, לא נורא. נכון. אוקיי, נתחיל, שלב 4. בשלב קודם קנינו גם רובים טובים, נקווה שהם עכשיו איתנו. הם איתנו! בום, תראו את האקדח הזה. וכשאנחנו יורים בו בזמנית, זה קטלני. יאללה, בוא. עכשיו, שלב משרדי האש. תביא אלבו. יאללה, בוא, תפסיק לראות, שיגעת אותי. שנייה, גיל. אתה לא קולט? עכשיו, תראה. תוקפים אותנו, אתה לא שם לב? רגע, תיזהר, שמש. אסור לנו לגעת באש, כמו בשלב הזה של הבריחה מהכלא, שאסור לנו לגעת בנייר טואלט הזה, שהיה שרוף. תיזהר, כל שנייה יבוא מישהו מאחורינו. ידעתי. יו, ביחד הם יוצאים... כל פעם שהורגים אותם יוצא להם כאילו אש מהמוח. אז זהירות. כמובן גם עכשיו אני מזכיר, אם יש איזה משחק מחשב שאתם מאוד אוהבים, אתם מוזמנים לשלוח לנו אותו, נבדוק אותו ואולי נצלם. ואולי תראו אותו במסך שלנו תוך כדי צילום. אז... זה שלב די קל, חוץ מהסוף שלו. הסוף זה... טמפל רן. חוץ מזה אני לא אגיד יותר. הסוף מאוד דומה לטמפל רן. חכה. כמעט נגעת באש. שיט, הוא שם... זה שמציץ את הזיקוקים. שיט. אתה רוג אותו כאן. שיט. יו, איזה מוזר. איזה מוזר, הוא לא הספיק להציץ את הכל. טוב, במזל. שיט, בא עוד אחד. הרגנו, שיט. לא נורא, אנחנו אפילו לא שם. אוקיי, אני לא. אני הייתי טיפה זמן, לא חשוב. אוקיי. נראה לי שהפעם אנחנו נעשה 2 שלבים או 3 שלבים. כמה שנספיק. כן, אוקיי. יהיו פרקים שיהיו רק שלב אחד. מה? מאיפה הוא הגיע? מהמשרד, הם לפעמים קופצים עלינו. לפעמים, כל שנייה. בול, תפסתי אותו מהאוויר, מי שראה את זה. יאללה, אתה בא? אתה בא? אני באה, כן. כן, חכה, עצור, אל תזוז. אוקיי, אז עוד מעט, אם אני לא טועה, אנחנו עומדים להיות במשהו מאוד קשה. רמז? מאסטר! ואיזה מאסטר זה, אם לא האפליקציה הובאה טמפל רן. רמז זה המון אנשים רודפים אחרינו. Let's go. אבל הם מאוד דומים לקופים, בעיקר במוח. גיל, תברח! שיט, אני מת! שיט! גם אתה. טוב, אז לא נורא, מי יש לנו שלא עוד הבין חיים. עכשיו, נפל לנו, כאילו, איבדנו חיים אחד. תסתכלו, כתוב לנו 2. והיה לנו 3. ועוד פעם, אני מת. יא גרוע! אני תמיד גרוע בזה. נכון. סליחה. לא מאמין. שיט, אם אנחנו נפסלים בשלב הזה, וואו, נתחיל מההתחלה. כאילו, את השלב, לא... אנחנו לא נתחיל את הכל. השתפרתי. שיט. טוב, לפחות עזרתי. וזה כאילו, אם יש לנו 0 חיים, זה עדיין ממשיך. כאילו, 0 זה אחרון. המשחק הזה כולל את 0. לא מאמין. כן, הוא כולל אפסים כמונו, סתם. אוקיי, זה הפעם האחרונה שלנו.
והיא די לגית. מאוד אפילו. מעניין אם זה יחשב את זה כאילו עברנו. לא, זה כאילו מחכה עכשיו עד הסוף. בוא נראה. אוקיי, זה מוזר. סליחה, הטעות שלנו, אנחנו מצטערים על כל מיני תקלות טכניות שקורות לנו, על הלאגים, הבאגים, ועל כל מיני דברים. כמו אלה. בוא נחכה. לפחות אנחנו רואים גיל את המסלול. נכון. אז בוא נדבר איתכם בינתיים על משהו קצת לא קשור. תנו לייקים לסרטון דיאבולו שלנו, ואם יהיו הרבה לייקים לכל דבר, אנחנו נעלה סרטונים של דברים חדשים. אתה חושב שזה יחשב שעברנו? אני מקווה. אוקיי, זה נתקע. נתחיל את השלב מההתחלה? אוקיי, מצטערים על התקלה. תקלה. נעשה את זה מהר. אז נראה לי שהפעם יהיו רק 2 פרקים. נכון. 2 סרטונים, סליחה. שתי... כאילו 2 שלבים. שלבים. אחי. בוא. ונ"ב. השלטון הדיאבולו של אילי הוא לא איתי, הוא עם ילד אחר. חבר של אילי. אני מקווים שטוב. אעשה גם סרטוני דיאבולו עם גיל, כי גם הוא יודע דיאבולו, ואנחנו רוצים ללמד אתכם קצת איך עושים את זה. מקווים שתאהבו. בוא, מהר. שהם לא ישימו לב. מהר. יו, זו פעם ראשונה. יו, היינו מה זה טובים. שיט, טעות שלי. מוזר. יו, זה אחד הטובים עכשיו. אף פעם לא ניסינו לברוח בלי להרוג את כולם. גיל, עזוב אותו. עוד שנייה מת, וזה מביא כסף. וואלה, כסף, צודק. וואלה, אנחנו צריכים את האקדח הבא. יו, איזה סתומים יצאנו. שיט, הוא טוען בפתיל. לא, תראה איפה אני. אאו, אני כבר גדול, טוב. וואי, איזה פצצה הייתה פה. שיט, עוד אחד כזה, תהרוג אותו מהר. יש, הוא עבר חצי, אפילו לא. תקפוץ, שרק שהכסף לא יישרף. זה קרה פעם אחת. כן, כסף יכול להישרף. אוקיי, אנחנו מצלמים 7.5 דקות. כמו תמיד, אנחנו מצלמים רבע שעה עד 20 דקות. מעניין אם נספיק גם לעשות, אם נעבור את הטמפרן הזה הפעם. גם אם לא נעשה שוב, ויכול להיות שרק נעשה פרק אחד. הכל תלוי באיך אנחנו בשלב. די גרועים. בשלב הזה. גיל יותר טוב ממנו בקטע של הטמפרן. הטמפרן זה כאילו המאסטר. כן. כמו המדבקה המשוגע הזה, הפסיכופת, הפדופיל, הליצן. וכמו השוטר. או איך שאני קורא לו, חופי, הליצן הפסיכוטי. חר השם, גיל. לפחות אני מוצא שמות. מה אתה אומר? כמובן, נפסלתי, אל תקלו לו. כמובן, כצפוי, אולי נפסל. תצילו. לא נכון. אני פשוט עברתי אתכם. מצחיק. אני רציני, באמת. כפי שאתם רואים, נפסלנו ויש באגים. והנה חזרנו. יו! באמת להגיד אם זה פגע בי, הייתי אמור למות. אז צריך פעמיים שיפגע בך משהו. לפחות לך. אני הייתי באוויר. יש! טוב, לפחות הרשת בשבילי את זה. ותגיד תודה, הייתי טוב הפעם. נכון, היית מעולה. רגע, הצלחתי! הצלחנו! לא יאומן! ופאק, צילמנו 10 דקות בשביל אחר הפרק הזה. לא נורא. מה קורה אנשימו? אז בואו נראה את האקדח החדש שאנחנו יכולים לקבל, או סתם נשק. אוקיי. אנחנו יכולים לקנות סכין. חרב קטנה שהיא בגודל סכין. אבל... שהיא פשוט, אין לנו מספיק כסף, היא עולה 9,000 שקל, אז אנחנו נשאר עם האקדח הזה. לפחות... ונעבור לשלב הבא, שלב הקריבים.
שלב שאני מאוד אוהב. גם אני מאוד אוהב, אני אוהב גם את המאסטר שלו. זה לא בדיוק מאסטר. זה די... עוד מעט תראו. לא נפרט לכם יותר מדי, כי את השיטה שלה להעיף אותם אחורה. מי צריך? אני! מה זה משנה? עוד 5. כן, אבל לך הם מלאים, לא חשוב. טוב, לא. טוב, יאללה להתקיף. התקפה. אני חושב שנעשה את השלב הזה וזהו. מקסימום זה יהיה 21 דקות. למה שיהיה 21 דקות? ומי ששם לב, הכחול קצת מתכווץ, ראיתם? שימו לב לפעם הבאה שהכחול מתכווץ. הוא לא הכי מתכווץ, אבל הוא כאילו קצת קטן, מעט מאוד. אבל עדיין, מתכווץ. שזה לאג שיש אותו במשחק. אני לא יודע אם זה רק במחשב הזה או בכלל. את האמת שאני חושב שזה בכללי. גם לדעתי, צריך לבדוק את זה. אני אבדוק. כי זה גם אצלי וגם אצלך. אני צריך יותר. יש שם חיים שנאבדו בכסף, שנאבדו גיל. ניסיתי. בוא נפרק אותה. למה קמת? נקמה את הכסף. הצילו. בוא ביחד, מוכן? מי ששם לב הם ממש חזקים והם ממש טובים. בכל שלב יש התחלות יותר קשות. אני מקבל. אבל היה לך 160 ולי 150. לא, קיבלתי חיים כחולים. לא נורא שאתה היית צריך יותר. טוב, לא נורא. יאללה, אנחנו צוות, לא נורא. גם אם אחד מנצח, כמו שקרה לנו עם הטמפל רן, זה נחשב שגם השני מנצח. וכמו שקרה לנו בפרק הקודם עם טמפל רן, אמרתי. כן, סליחה, עם טמפלרן. וזה לא היה פרק קודם, סליחה, בשלב בשלב קודם. הקודם. אני מאוד מתנצל. שיט, פעם ראשונה שהכחול פגע בי. טאם טאם, תמיד יש פעם ראשונה. טוב, נו מה? אוי, זה אחד הטובים עכשיו. כן, כאילו, מה? בוא נקווה שהוא יביא לב. כסף. כסף זה טוב. אוף, קיוויתי כבר מאסטר. רגע, תיזהר. בוא כבר. יש. שיט, אתה זוכר, תהיה מוכן לראות. עכשיו. תירה, בוא פשוט כבר, תירה. נו, צריך להתקדם קצת. טוב, תירה. עכשיו. שנינו עפים אחורה. טוב, גיל. אז... גם כחולים יש פה? כן, איזה בס. לא. אוקיי, סליחה על ההפרעה כרגע, מתנצלים. כי לצערנו המחשב בסלון. לצערנו הרב. טוב, אז... פרק אותו. פעם אני לוקח, כי אתה לקחת אותו קודם. סבבה, לשנינו יש 4, מה הבעיה? פרק אותו. אוי, עוד מעט יהיו מיליונים! 10,000 שקל, חברים, כבוד. כבר 11. 11,000, כן, צודק, לא שמתי לב. עכשיו יהיו מיליונים. אנחנו קרובים למאסטרים של השלב הזה. שזה די מגניב, אני נורא אוהב. אוקיי, הגענו. תכף תראו מה זה הדבר הזה. אנחנו צריכים לשרוף, להרוס כמה שיותר ספינות. לוחצים וכמובן- למטה ואז יורים טיל, בום, מפוצצים. ואנחנו גם צריכים לשרוד מהכדורים שהם יורים עלינו. מוכן, גיל? פרק אותם. תירה לשם. לא ממש הצלחתי. אוקיי, לא פגעתי בו, אבל הצלחתי לשרוד את זה לפחות. עבר אחד, לא רוצים למות. לא רוצים. שיט, גיל, עוברים ספינות. וואי, איזה נובים אנחנו. מתתי. גם אני. שיט. הספינות עוברות אותנו, מה זה? וואי, הפעם אנחנו נובים גרועים. אני מקווה שעוד זה יעשה כאילו אנחנו עברנו את זה. תציץ אותם כמה שאתה אומר, שלא הצליחו להפציץ אותנו בחזרה. זהו?
לא נכון. שיט, אמן זה יפגע. פוגע, בום. מגניב, נכון? המשחק הזה טוב, המלצה להוריד. פיראטים תוקפים. למה אני הראיתי את זה בכלל? זה משחק מאוד מגניב, הורדה מאוד קלה. חינמית, כנ"ל. טירטיקה. יואו, ראית איך התחמקתי ובשנייה האחרונה וגם יריתי? החטאנו. פוף, בזמן האחרון. טוב, גיל. אני חושב שזהו. לא. אז תחשוב שוב. תיגע כבר בו כי זה מפספס. ואת זה. יואו. אמן זה פוגע? פוגע. זה יפגע על בטוח. את שניהם זה הרס. יש, הצלחנו. סופיים פוקסים נחשבים. אז אנחנו מצלמים כבר רבע שעה. ובא לך שנעשה פרק ארוך מתמיד, או שפשוט נעצור עכשיו? נעשה? לא, אני חושב שלא. רק בוא נראה אם אנחנו יכולים לקנות משהו אני טוב. זוכר מה. את האקדח הגרוע הזה. האם כדאי לקנות? תסתכלו מה הוא עושה, הוא יורה פשוט ככה. וזה לטווח מאוד קרוב. קצר, תסתכלו. אני לא מצליח לפגוע בגיל ואני עומד פה. ואני יכול. והוא יורה מיליון ופוגע בי, וזה עולה 9,000. וזה עולה רק 5,000. אז זה היה הפרק של ואם עכשיו. אנחנו רוצים, אנחנו כמובן גם יכולים לקנות דברים אחרים. אפשר גם לקנות בסכין. סכין 9,000. כמובן זה רק מקרוב. ואנחנו מעדיפים לראות מרחוק. וגם יש את זה רק מקרוב. אז אנחנו נתראה בפרק הבא של זומבמן, עונה שנייה. כאילו, העונה השנייה של זומבמן הזומבמן, 2. של זומבמן 2, תודה גיל. תנו לייק וסאבסקרייב, מקווה שנהנתם. ביי. אז יאללה ביי.